את ליה לב. טוב, אז תגידו... עוד פעם? עם ליה לב. עם ליה לב. יאללה. תגידו מזל טוב למצטרפת החדשה לרשימת השחקניות הכי רווחיות בהוליווד. מי זאת? לפי הדירוג השנתי המסורתי של המגזין פורבס, גל גדות הרוויחה בשנה החולפת 10 מיליון דולר, מה שממקם אותה בעשירייה הפותחת של בעלות השכר הגבוה ביותר. איזה מקום? 10 מיליון דולר? זה מקום עשירי? כן. יפה. סקרלט ג'ונסון במקום הראשון עם 40.5 מיליון דולר. מה? לא, זהו, כאילו. לא הגיוני, זהו, זה הפוכה. כמה הרוויחה סקרלט? 40.5. נייס, וג'ולי? מסדר אותה כזה כמה שנים הקרובות. כן, כן, היא מסודרת. זה אנג'לינה ג'ולי, 28 מיליון דולר, ג'ניפר לורנס, 18, ריס ווית'רספון, 16.5. בוא נעז, גל ממש מרוויחה את הכי נמוך שם, בשחקנית. לבינתיים, אבל זה בדיוק הקטע. בתכלס היא השחקנית שמרוויחה הכי פחות. והכותרת אתה צריכה להיות השחקנית שמרוויחה הכי פחות בהוליווד. הכי פחות בעשירייה הפותחת אולי. הכוכבת ההוליוודית שמרוויחה הכי פחות, זאת גל גדות. לא, יש עוד כוכבות. לא, הוליווד, הוליווד, בהגדרה הוליווד. בעשרת הכוכבות הכי גדולות היום בהוליווד, מי שמרוויחה הכי פחות זאת גל גדות. משלמים לה הכי פחות. אומרים, תביא מישהי זולה. תוות, איך שאתה רוצה את זה, איך אני מעוות, זאת המציאות. עשרת, אוקיי, עשרת השחקניות הכי מצליחות. עשר השחקניות הכי מצליחות בהוליווד. כן. מי הכי פחות מצליחה בהם? כאילו גל גדות, אבל תשמע. זה לא כאילו, זאת האמת, היא מרוויחה הכי פחות. אבל זה שהיא מרוויחה הכי פחות לא מרשים. שרוצים מישהי זולה, מישהי שלא עולה הרבה כסף, אומרים תביא. זה שמישהו מרוויח פחות לא מרשו פחות מצליח. מה קורה איתך? ברור, מה זאת אומרת, מי שמצליח מרוויח יותר. לא. איך לא? זה לא נכון, אתה לפעמים יש אנשים שהם כאילו לא... מה? העניין הוא, הנקודה, השורה התחתונה שלי בכל הדבר הזה הייתה... איזה לוזרית, גל גדות, איזה בושה. טוב, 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 השורה התחתונה שלי בכל הדבר הזה הייתה... מביכה. שכאילו, זה הגיחה הראשונה שלה בדבר הזה, בגלל זה אני חושבת שאנחנו לא צריכים להתרגש מדברים כאלה, כי בסופו של דבר, אנשים מוזכר... מה יש להתרגש? היא כל כך גרועה. סליחה. אנשים אחרים מתרגשים, אז תן לי לדבר. סקרלט ג'ויינסון, אנג'לינה ג'ולי, ג'ניפר אניסטון, ריס ווית'רספון, אלה מרוויחות, אלה ג'וליה רוברטס, הן שחקניות שכבר עובדות, הן כל כך הרבה כבר ותק, זה באמת הכבוד בעיניי, כאילו, בסופו של דבר, שאת לא רק שאת בטופ, אלא שאת גם מצליחה להחזיק שם בטופ. איזה טופ? היא לא בטופ בכלל, אפילו לא קרובה לטופ, היא 10 מהטופ. לעומת זאת, ג'ניפר לורנס, טוב, מילה קוניס גם עובדת מלא, אבל ג'ניפר לורנס יחסית חדשה, יחסית 18 מיליון דולר בשנה. פי 2 מגל גדות. איזה לוזר מגל גדות. היא בטח הבדיחה של הוליווד, כל הצוחקים עליה. גל גדות, אני אתחיל ממש להתלהב כשהיא תשמור על המקום שלה בטופ. איזה היא, רק תראה, היא לא תעלה משם. היא מצלמת עכשיו עוד סרט של וונדר וומן. אני מאחל לה באמת שהיא תטפס קצת, זה לא נעים לראות אותה ככה. ובעזרת השם שנראה עוד ישראלים, עוד יהודים, רק נוכיח להם משהו כולם. די, עכשיו ברצינות, אני מאחל לגל גדות. שתעלה, זה לא נעים לראות אותה במקום כל כך נמוך, זה לא נעים שהיא כל מנסה להצליח שם, והנה ידיין השחקנית הכי פחות מרוויחה בהוליווד, זה מביך. אני מקווה שהיא תטפס למקום יותר גבוה, כי היא בטח יום קשה מאוד בשבילה הבוקר. כן, זה כמו השחקני טניס שאומר, אני מקום 76 בעולם! אחי, אתה מקום 76, תתבייש, לך תתאמן קצת. בעולם? תטפס, יא גרוע. אתה לא שם לה היחס. שי, מה קורה איתך? סתם צוחק, מה את מתעצבן?